שלום לכולם, אנחנו עם פרק חדש בפודקאסט של אלופים ואלופות. בכל פרק נארח כאן אלופים ואלופות מעולם הספורט, הבריאות והכושר, שיספרו לנו על הדרך מעוררת ההשראה שלהם. היום אנחנו מארחים את הנינג'ה שלמה ויצמן, הלואו שלמה 300, ואת אלוף העולם בטיפוס פראלימפי מור ספיר, הלואו גיב מי מור. פודקאסט של אלופים ואלופות, בשיתוף תלמה. קודם כל, בואו נתחיל, מאיפה הכינויים? מאיפה באו הכינויים? נתחיל איתך מור? Uh, השם שלי זה מור, ומהרגע שפתאום uh, אני צריך לעשות כל פעולה בלי עשר אצבעות, זה, זה להביא את הכי טוב שלי. Hmm. ומפה אני מוצא את עצמי, אם זה היה בהתחלה מהשיקום של uh, לקום ולהבין עכשיו איך לשים, uh, לנעול את הנעל או לגרוב את הגרב, זה היה גיב ממור, מור, תן לי לראות, <laughs> תוציא מעצמך עוד. Wow. אז זה התחיל משם, wow. וזה <laughs> עד לה, לתפוס את האחיזה הבאה במסלול. שלמה, מה איתך? מאיפה זה בא, שלמה 300? <laughs> <laughs> אז uh, באמת השם שלמה 300 הגיע אחרי העונה השנייה שלי בנינג'ה. Um, יובל שמלה וגיל מרנץ uh, ככה התגנבו באחד ה... ימי צילום למפיקים, ואמרו להם, תקראו לשלומו, שלומו 300, כי הוא כל הזמן על 300 קמ"ש, והוא דומה ללוחמים הספרטנים מהסרט 300. זה... אז זה משם. זה לא היה באישורי, אבל זה קרה. התקבל, לקחת את זה עליך. התקבל. שלמה, למי שלא יודע, אתה בעצם באת מבית חרדי, איך אתה מוצא את עצמך עוסק פתאום בספורט, ולא... איך יצאת משם לתוך הדבר הזה? כן, אז באמת הצעד הראשון שהיה לי זה מהישיבה. יום אחד פשוט החלטתי לארוז את החפצים שלי ולהתגייס לצבא. אז הכל בעצם התחיל בשירות הצבאי שלי. שירתתי כארבע שנים וארבע חודשים ב, כקצין לוחם בסיירת חרוב. Wow. ובעצם בשירות הצבאי שלי, פעם ראשונה גיליתי את התשוקה שלי לפעילות ספורטיבית. אחרי 18 Harriet שנה שכל מה שאני יודע זה לשבת מול גמרא וללמוד, פתאום אומרים לי לרוץ, ופתאום אני מגיע אחרון בתחרות של כושר קרבי בצבא, ושם נדלק הניצוץ הראשון. זה אתגר אותך. עוד לפני הנינג'ה. חזק. כן. מור, אתה גם באת מעבר צבאי קרבי, נכון? תספר לנו. גם אפילו ישיבה תיכונית, אה, וואו. גם את זה היה שרה. יואו, הנה נקודים. כן, אני סיימתי קצין בהנדסה קרבית, מ"מ, סנ"ח, מ"פ, וכשהשתחררתי, המשכתי לפנות מוקשים בחברות אזרחיות. למעשה הייתי האזרח הראשון שפינה מוקשים נגד אדם, שזה מוקשים בגודל של הטלפונים שלנו, וואו. קטנים מאוד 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 רגישים. איך מזהים? גליים מוקשים כזה, גליים מתכות, או עבודה ידנית, או היום לאט לאט זה כבר מתקדם בכל מיני מכונות גדולות. אני לא אגיד שמהצבא הגיעה לי אהבה לספורט, כן. אני אגיד שבעקבות הפציעה ומזה שאי שם ב-2009 שהתגייסתי אמרו לי הנדסה קרבית הם אלה שפורצי דרך, אני הבנתי שיש לי דרך לפרוץ. ואולי הקורס העיקרי של הנדסה קרבית זה להתגבר על מכשולים. כן. וזה הניצוץ שנדלק לי. פתאום הבנתי, אוקיי, שזה... כל מה שלמדתי שם <laughs> הכין אותי לא למלחמה בשדה הקרב, אלא בשדה החיים, להבין איך אני פורץ את הדרך שלי וחי כמו אלוף בעשר הצבעות. אז באמת ספר לנו על התאונה למי שלא מכיר את הסיפור שלך. אז טיפה בקצרה ב-2014, לאחר עוד פרויקט מוקשים שעשיתי, טסתי לנפאל לבד, טרקה אנפורנה, מאוד מוכר וידוע, תיירותי, ידידותי יחסית, גם בתקופה הקיצית. אבל ביום השיא של הפס, סופת שלגים הגיעה משום מקום, ובאמת טרפה לכולנו את הקלפים. זה גרם ל-44 הרוגים, ארבעה wow. ישראלים wow. חברים שנהרגו, ואני סבלתי מקפיאות קור מאוד קשות בידיים. Wow. שלאחר חודש וחצי של לנסות הכל, הייתי צריך לקטוע את האצבעות, ופתאום הקצין החזק הזה הופך להיות מישהו שכל הזמן חבוש, כל דבר צריכים לעשות בשבילו. ומכאן הגיעה ההבנה שאם עכשיו אני לא פורץ לעצמי דרך, כנראה שאני הולך להיות תלוי בחברים ובמשפחה לשאר את חיי. וזה לא משהו שבשבילו הרגשתי שנשארתי בחיים. ולפני התאונה, חשבת בכלל ללכת על הענף הזה? זה משהו שעלה לך בראש? הייתה לך חיבה? לא, היה לי משפט מפתח שליווה אותי לאורך כל השיקום, זה שאני חייב להפסיק לנסות לעשות את מה שעשיתי לפני. כי אם אני אמשיך לעשות את מה שעשיתי לפני, אני אגיע בדיוק לאותם מקומות. ואין לי כבר את העשר אצבעות, אני חייב לעשות דברים שלא עשיתי לפני, כדי גם כן לראות דברים שלא ראיתי לפני, כן. ומכאן הגעתי לטיפוס. בהתחלה זה היה בתור משהו שיקומי, בכלל להבין, במקום שאני אפיל כל מיני כלים ועוד ארוחות שנפלו לי על הרצפה בלי שבכלל אכלתי ביס מהצלחת, אני נשאר על החבל והידיים האלה לאט לאט מייצרות את האדפטציה. כל אחיזה במסלול הטיפוס היא בעצם יכולה לדמות סוג של אובייקט ממסלול החיים. ולא הבנתי בנקודות הראשונות עד כמה זה ממש מקביל למסלול החיים, גם ההתקדמות שלנו, הצעדים הקטנים, לכבוש פסגה, להתגבר על המכשולים. ואולי הדבר הכי יפה זה שברגע שאתה ממש תקוע מול מכשול, אז אף אחד לא יכול לחלץ אותך. אתה מבין שאת הבעיות שלך אתה צריך לפתור. וואו. וואו. שלמה, נגיד עם איזה אתגרים אתה מתמודד ביום-יום בטיפוס, שאולי קצת שונים ממה שמור עושה. קודם כל מאוד התרגשתי, וואו, איזה מטורף. יצא ככה בפלואו. כן. תודה. הוא גם היה אלוף העולם בטיפול, אתה יודע בכלל, כן, אני יודע. כי הוא עושה את כל הדבר הזה. יכול זה טרי? טרי פעם שנייה. מטורף. אז באמת, אני חושב שהנקודה שבה הבנתי שזה המלחמה הראשונה שלי בחיים, היא הייתה... בגיל 16 הבנתי שאני נמשך לגברים וחייתי בקהילה חרדית מאוד מאוד סגורה ועשיתי כל מה שאני יכול כדי לשנות, עברתי טיפולי המרה במשך ארבע שנים. שאגב, טיפולי המרה זה כבר צעד ראשון בלהגיד שאתה נמשך, זה גם משהו שהוא קושי בפני עצמו, אני מניח. ברור, אבל העניין זה להילחם בעצמך ולחשוב שאתה הדבר הכי נורא בעולם. הבנתי. ואתה טמא ואתה משוקץ. והמשכתי את הטיפולים גם כשהגעתי לצבא, ושם התמודדתי בראש שלי עם, ה... עם המחשבה שאולי בגלל שאני נמשך לגברים, אולי אני לא יכול להיות לוחם בצבא. אולי אני לא יכול להיות אה, חזק. אולי... כל מיני, אולי אני לא יכול לעשות המון המון דברים, וכל מיני מחשבות שבעצם השתלטו לי על, ה, על, ה, על התודעה שלי, ורציתי להילחם בהם. ובהתחלה זה הגיע באמת ממקום של, אוקיי, אולי אני אהיה הלוחם הכי טוב שיש בצבא, וככה אני בעצם אשתנה, ככה אני אצליח להשתנות. ואחרי זה זה הגיע ממקום, וזה בעצם בפרק ב' בנינג'ה. שכבר התחלתי לקבל את עצמי ועזבתי את הטיפולים והתחלתי לטפל בעצמי והתחלתי גם לקחת את הספורט בצורה מאוד מאוד מקצועית, אז הייתה לי תמיד המחשבה הזאת שאולי בגלל שאני נמשך לגברים ואני הומו, אני לא יכול להיות כמו הספורטאים הכי טובים בנינג'ה בארץ. וזאת הייתה המוטיבציה הכי חזקה שהייתה לי ללחוץ על הבאזר ו yeah. ולהיות ספורטאי נינג'ה טוב. בוא, uh, אני חוזר אליך רגע. Okay. Uh, שניכם הרי ספורטאים okay. באותו תחום, אפשר להגיד, uh, אבל מעניין אותי לדעת uh, מה, מה דומה uh, ומה שונה, אם בכלל יש שוני uh, בתוך כל הדבר הזה. אני, אני wow. קודם כל אתחיל באמונות המקבילות האלה שהוא דיבר עליהן לפני, okay. וגם בסופו של דבר שאתה נולד על איזשהו מודל יופי, אוקיי? Okay? בין אם זה גבר שצריך להימשך לאישה, או בין אם גבר צריך להיראות חזק, ובטח ובטח עם ידיים גדולות. ש... <laughs> הולך, לא יודע, לצוד משהו. כן. זה משהו שאתה אתה חייב באפס שהוא מקום להרוג את עצמך ולהמציא אישיות חדשה, שלמה יותר, אוקיי? היפנים קוראים לזה קימצוגי, שהם לוקחים כלי ספלים וכאלה ובעצם הם מחברים את חלקים השבורים בזהב, ודווקא אומרים, השברים האלה זה הדבר הכי יפה, זה, הזה, <אז> זה הזהב שלנו. ועד שאני לא הסתכלתי על הידיים שלי ואמרתי, הידיים האלה הן הכי יפות שיש. לא, לא יכולתי להיות מטפס כמו שאני היום. לא יכולתי לפרוץ את הדרך שפרצתי. ואני חושב שגם אותו דבר, בטח גם שלמה, עד שהוא לא השלים עם זה, והוא אומר את המילים בעצמו, הוא לא יכל להפוך להיות ללוחם הזה, הוא לא יכל להיות השלוש מאות הזה. ואני חושב שאולי הדבר שמאוד מייחד אותנו, או דומה, זה שאנחנו משתמשים בחסר כמנוע ליצוק את עצמנו הכי חזק החוצה. גם סוג של השלמה עצמית. כן, כבר. אני לא רוצה להיזכר כמטפס בלי האצבעות, אני רוצה להיזכר כמטפס טוב. בואו, let's face it, מה ששלמה עושה, אני לא אצליח לעשות. אוקיי? Okay? הוא עושה דברים מטורפים, שבטח ובטח בנינג'ה, שזה בעיקר כוח ידיים, שאני רק מוצא את כל האדפטציות יחד עם, עם הרגליים שלי, זה לא יקרה. זהו, אבל... ברמה העקרונית, אתה יכול להשתמ... להשתתף בנינג'ה? אני יכול להשתתף בנינג'ה, okay. הם מאוד רוצים שאני אשתתף בנינג'ה, אבל <laughs> עד שמבחינתי לא יהיה מסלול שהוא ראוי מבחינתי להשתתף בו, אני לא אשתתף. לא בקטע שיעשו לי הקלות, בקטע שיהיה מסלול שגם כן להבין, ש... אני חושב, חלק מנינג'ה זה גם כן רגליים. Okay. וברגע שאסור, נכון? אסורים כל מיני דברים על להשתמש okay. ברגליים, לא רלוונטי. זה... זה היה לכם בחמאה שלי, הרגליים. <laughs> <laughs> אני כן אשמח, אני כן אשמח גם בשאלה הזאת להגיד, אז באמת לפני שלוש שנים הלכתי לקיר טיפוס בראשון לציון, אחרי שחזרתי מארצות עם ממחנה אימונים, ומור מור, פשוט טיפס לידי. Yeah. והוא עלה מסלול 7A בטיפוס. שמה זה אומר, רגע, למי שלא מכיר? שהוא ברמת קושי בינונית. בשבילי כספורטאי נינג'ה הוא סופר קשה, זה מה שאני לא יכול לעשות. והוא פשוט עלה עליו עוד פעם ונלחם, ואני בכלל לא ידעתי, עכשיו הוא, מט, הוא, הוא מטר לידי, מטפס <אח> וזה, ואני לא ידעתי ש, שיש לו איזשהו, איזושהי מוגבלות בידיים. ואני, ו, ואני זוכר שאני טיפסתי שם איזה מסלול, וניסיתי לעשות אותו כמה פעמים ברצף בשביל סיבולת <אח> של האמה, והסתכלתי עליו ואמרתי, וואו. <אח> ואחרי האימון, הוא עבר לידי, ופתאום ראיתי. ועכשיו, תבין את הסיטואציה, הוא מטפס מסלול שהוא הרבה יותר קשה, אני בכלל לא מסוגל לעלות עליו. עד היום, משה, אתה היום כבר סבבה. אני חושב שאני לא מסוגל לעלות עליו, כי יש דברים בטיפוס שאני לא מסוגל לעשות. זה בדיוק, זה זה טכניקה אחרת. אבל עדיין... עודת לנוח כשלא נוח, דברים כאלו ש... פחות או... קורה בנינג'ה, אני חושב. כן, אבל ראיתי, ראיתי, כן. ראיתי כאילו ש, שהוא, שהוא עם האצבעות ככה, ואמרתי, וואו, כאילו, זה נתן לי פשוט בוסט של השראה מטורפת, ואמרתי, מי אני בכלל שכאילו, יוותר עכשיו באימון, או שיוותר לעצמי גם בחיים. זהו, תודה רבה. בספורט של, של טיפוס במיוחד, יש הרבה משמעות לאחיזה עם האצבעות. איך אתה מתגבר על, ה, על הקושי הזה? אני... כשהתחלתי להתחרות, הבנתי שאני לא המטפס היחידי בארץ, אלא המטפס היחידי בעולם בלי עשר אצבעות. עד כדי כך זה נשמע תלוש כן. לטפס בלי אצבעות. ואני פשוט האמנתי שנוהלתי לפרוץ דרך. אני זוכר oh. שבהתחלה המאמנת לא רצתה לרשום אותי לתחרות, ומבקשתי ממנה, אמרתי לי, אתה לא מספיק טוב עדיין, וזה מלא כסף וכאלה, ואמרתי לה, רותם, זה לא עניין של מקום ראשון או <laughs> אחרון, זה עניין של לפרוץ דרך, ואם אין אף אחד בעולם שמראה בכלל שיש דבר כזה, אז <laughs> זו <זה, זה> השליחות <laughs> שלי. אני משווה את זה רגע כאילו, ללרוץ בלי רגליים, זה כאילו, זה, זה ברמה כזאת, זה, כאילו, יש לזה <laughs> יש משמעות. יש פרוטזה, פה אין פרוטזה, זה ככה, זה עם מה שיש. זהו, <laughs> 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 יש לזה משמעות <laughs> נורא גדולה. <laughs> כן, זה, זה להפוך... אין, לא, לא, לא יכולתי לדמות בהתחלה שאני הולך להיות אלוף עולם, כן? זה לא היה שם. בו. מבחינתי, האליפות הייתה בכלל להעז ולרשום את עצמי לתחרות. להעז ולהאמין שאני אשא את התוצאות של, של התשלום וכל הדברים האלה כדי בכלל להתחרות. בו. מפה לשם, זה לאט-לאט קפצתי את המדרגה לעוד שלב ועוד שלב, הבנתי מה זה להיות מטפס, הבנתי מה זה להיות ספורטאי, מה ההשלכות של הדברים האלה, כמה זה קשה, כמה זה יקר. <laughs> היו כאלה שניסו uh, להוריד אותך מזה? המון. באמת? מה למשל, מה רואים אומרים? ממקום של... שיסתכלו על זה בתור תחביב, לא יצליחו להבין שאני מסתכל על זה בתור שליחות כן. לכל העולם. עד לרמה של, אוקיי, אז כבר היית אלוף עולם, אז למה, למה להמשיך? כן. לך לאיזו פסגה אחרת. והם לא הבינו שמבחינתי, רק עכשיו זה התחיל. <laughs> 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 האמת שהנינג'ה ספציפית, כשהתחלתי לעסוק בזה, אז היה... היה המון המון קולות חיצוניים שדיברו איתי על זה שלעמוד של שם חשוף. אני רוצה לקחת אותך גם לרגע שהיה לי בגיל 17, okay. כשהייתי בישיבה, והייתי בשיאם של הטיפולי ההמרה, ולא הצלחתי פשוט להשתנות. ואני זוכר שבאחד הרגעים שכבר רציתי למות, לא רציתי להיות יותר. עמדתי על הגג של הישיבה ולא רציתי, לא רציתי כבר לחיות יותר. ואני זוכר שהמחשבה היחידה שהצילה אותי היא שיש אנש... עוד אנשים כמוני. למרות שגדלתי בלי טלוויזיה ואינטרנט, אבל ידעתי שיש עוד אנשים שהם כמוני, שהם בחוץ, שהם חיים חיים טובים ותומכים בהם, ואנשים מקבלים אותם וזה בכלל לא אישו. הידיעה הזאת הצילה לי את החיים. אנחנו... שזה, אגב, זה מפתיע לך כעצמו, כי כשאתה חווה כאב כל כך גדול, אתה נוטה להתרכז רק בעצמך ובכאב שלך, אתה לא נוטה לחשוב הציד, אתה אומר, רע לי כרגע, ואני כן. כאילו... זה כבר מפתיע שחשבת בכיוון היותר רחב. כן, ואז כשבאמת התחלתי להתעסק בנינג'ה, מעבר לתשוקה לספורט ולתחרותיות ולכל הרבדים האלה, היה את, ה את הזרקור המנחה המאוד מאוד חזק, שזה... זה השליחות שלי כרגע בנקודה הזאת בחיים, היא לעשות באזר, להיות ספורטאי נינג'ה מהטובים בארץ ולספר את הסיפור שלי. למוזיקאים, יוצרים, יש את השירים שלהם כדי לבטא את הכאב, את המחשבות שלהם, את ההתמודדות שלהם. אתם מרגישים שבספורט אתם מביעים, כשאתם עושים ספורט, כשאתם מטפסים, אתם מביעים את עצמכם דרך שם? וואו, לגמרי. כשאני על הקיר אני רוקד. אשכרה. כשאני לפני מסלול גמר, אני אומר לעצמי, זהו, זה השואו. איך אמרתי למאמן שלי לפני שהוא יצא מהבידוד וכמה דקות לפני שיצאתי? אמרתי לו, אתה עכשיו כמו... אה, אתה, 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 אתה עזרת לי להלחין את הדבר הזה, ושב, תצפה, אתה היוצר של זה, אתה את התסריטאי, שב, אין, אין מה לעשות מכאן. כאילו, בוא, שנינו נהנה מהרגע הזה. אני מופיע, אתה בקהל, ככה אני מסתכל, שזה ריקוד שלי. מגוון, מיוחד כל כך. ושאני רואה אחר כך מטפסים אחרים שטיפסו על אותו מסלול, ואני, ואני מסתכל פתאום ואני אומר, איך היה לי כל כך קל? זה... קל וכיף, זה נשמע גם. כנראה, בדיוק, <laughs> כי זה היה כיף. כי ידעתי לנתק את העול הזה ברגע הנכון. העול שבעצם עזר לי עד לאותו רגע, אבל שמה לשחרר אותו. לשים אותו גם כן בקהל ופשוט ליהנות מהרגע שהוא שלי. בלי קשר למה שיהיה בתוצאה בסוף. אתה מרגיש שאתה מבטא את עצמך, כן, את מי שאתה דרך הספורט? קודם כל, לפני שאני עונה על זה, חשוב לי בעצם להגיד שהיום אני יודע שאין שום קשר לנטייה המינית שלי, ליכולות הספורטיביות שלי וכולי וכולי, אבל כן יש קשר למקום שאני הייתי עם האמונות שאני הגעתי מהן. ברגע שבעצם עליתי על המסלול, זו מטרה שלי בעצם הייתה לנצח את האמונות האלה. <חש> המכשולים הם רק היו כלי לדבר הזה, ואפשר ממש לראות את זה בשתי עונות הראשונות שנפלתי במוקדמות, אפשר ממש לראות על הפנים שלי במסלול שרצות לי מחשבות, והמחשבות האלה הן מחשבות שאני לא יכול. Uh, וזה מה שגרם לי בעצם ליפול עונה אחרי עונה בשתי עונות הראשונות שהשתתפתי בנינג'ה. Um, ואני גם זוכר שאתה יודע, כל כך רציתי לנצח אותם ולא הצלחתי לנצח את הקולות האלה שהשתילו לי בטיפולי ההמרה במשך המון המון שנים, אז... Um, מה שהיה מוזר גם, כל פעם שבמבחנים, באודישנים לתוכנית, תמיד הייתי מתברג בטופ 10 בארץ, ופתאום שמגיע המאני, ואתה יודע, גם בתחרויות בליגה ובאימונים, ופתאום מגיע המאני טיים, אני לא עובר מוקדמות, ואף אחד לא הבין מה קורה, ו... ואני בתוך תוכי ידעתי. ואמרתי שאני אספר את זה רק אחרי שאני אנצח, לפני שאני אקבל את ההכרה <אח> מבחוץ, כי אני, זה מה שאני צריך לנצח מתוך עצמי, קודם כל. אז באמת, בעונה הרביעית, במסלול המוקדמות שלי, אני זוכר ש... שישבתי ליד הים וישבתי עם עצמי ונשמתי והסתכלתי על הים ואמרתי, אני עכשיו, אני עכשיו הולך להילחם בכל הקולות האלה שמגיל אפס עד עכשיו ניסו... לרמוס אותי. אתה מרגיש שהיציאה שלך מהארון תרמה גם להישגים שלך בספורט? הרגשת יותר משוחרר, הרבה יותר אינטו אינטואיט? חד משמעית, כן. אליפות! בשיתוף תלמה. בוא נלך על התרחיש של קצת אחר. לשניכם, אגב. שאתה, נגיד, לא היית עובר את התאונה, ואתה עוד היית נשאר בחברה החרדית. איך היו נראים החיים שלכם כיום, והאם בכלל הייתם מגיעים לעולם הספורט? וואו, שאלה קשה. הרבה פעמים שואלים אותי בסוף ההרצאות האם הייתי רוצה להחזיר לאחור, והתשובה היא לא. כי זה החיים שלי ואני מאוד מסופק מהם, אבל אם לחשוב רגע מה היה קורה בחיים שלי, אז היה לי חלום עד גיל 30 להיות עוזר מאמן בליגת העל בכדורסל. אה, אז זה עדיין מתקשר לספורט. ובואו נעשה את ההשוואה, אז בגיל 30 הצלחתי להיות אלוף עולם בפעם הראשונה. זה מטורף. כן, זה טיפה ככה בין החלום לחלום שהעסקתי. העניין הוא, זה לא רק זה, העניין הוא שעד הפציעה הייתי תקוע במימד הגוף. לא הבנתי שאני הרבה יותר מרק גוף. והפריצת דרך הכי גדולה שלי בחיים זה היה להבין את זה, שאני הרבה יותר מזה. חד משמעית. הכל שמי. צריך לבוא סטפ ביי סטפ, כן. ואין מצב לאיזושהי פריצה ממקום אחר. וזה באמת רמז לי. שאני צריך להסתכל לכיוון אחר. זה לא שהחלום שלי הלך, זה לא שאני כבר לא אהיה מאמן כדורסל. ביי-דה-ווי, עשיתי כבר את הקורס מדריכי כדורסל. יפה. כן, אני משחק כדורסל לא פחות טוב ממה ששחקתי לפני. אני לא חושב שאני מיוחד ומישהו אחר לא. אני חושב שכל אחד מיוחד. חלקנו מצאנו במה אנחנו מיוחדים, וחלקנו עדיין לא מצאנו במה אנחנו מיוחדים. שזה גם בסדר, שזה לוקח זמן. נכון, בטח, אין איזה... אין, אין, אין. כל צמח יש לו את הגדילה משלו, אנחנו צריכים לעבור דברים כדי להגיע למקום הזה. אי אפשר אור. לזרז את זה גם, כן. אז זהו, חשוב להגיד את זה גם במיוחד לדור הנוכחי, שרגיל שהכל אומר. קורה ככה בקצב והכל נהיה כמשהו כזה. אז אני חושב שזה מסר שבאמת אה, חשוב. אפרופו הרגע הזה ש... של הפציעה, שאמרת שניירה אותך, באמת מסקרן אותי לדעת מה הרגע שאמרת שאתה מסוגל בחלום שלך להיות אלוף <אח> עולם. רגע. התחום הזה. שלמה, שאלה יפה מאוד, התקבלת. לא, זה באמת, כאילו, מה הרגע הזה? כן, מה הרגע אני מצטרף לשאלה. כן, זה מהדברים שאני זוכר, זה חרוט לי. אני הגעתי פעם ראשונה לקורס מדריכי טיפוס. אחרי שכבר הייתי מטפס, התחרתי כמה פעמים בעולם, עוד לא הייתי אלוף פולוום או משהו כזה, הייתי רחוק מזה. ומי שהיה אחראי על הקורס, שאל כל אחד למה הוא בא לכאן. וכל אחד, אני, להדריך את זה, להדריך שם, להשתפר יותר. ואמרתי, אני רוצה להיות אלוף עולם, וכדי להיות וואו. אלוף עולם אני גם צריך להבין כן. איך להדריך את עצמי. וזו פעם ראשונה שכביכול אני יצאתי מהארון של עצמי בקטע הזה, שהוצאתי את הסטייטמנט הזה, כן, ואמרתי, להגיד, וואו, את וואו. את בכל. להגיד את זה בקול. להגיד את זה בקול. אבל איך הגעת היה... לאמונה הזאת בכלל? אני חושב שהיום שאני מסתכל על זה, אני מבין שאני באמת, הדרך הפכה אותי לאלוף הרבה יותר מאשר התוצאה בסוף. ו... כל כך הרבה מוסכמויות שברתי גם כלפי החברה וגם כלפי עצמי, פחדים שהתגברתי עליהם, מכשולים אישיים שהתגברתי עליהם, שגרמו לי להסתכל במראה, להגיד, וואי, מור תעלוף, איך צריך לעשות את הדבר הזה. גם להוביל, יש משהו, מושג שנקרא להוביל מסלול, כן? זה לא רק uh, לטפס אותו, אלא גם אתה צריך לחבר את החבל תוך כדי. זו פעולה שליד, כף יד רגילה, היא מאוד מאוד פשוטה. כן. אני עבדתי על זה שנה וחצי. וואו. כן, שמתי פשוט על בר של מתח ורק לנסות להבין איך אני עושה את זה על הקרקע, כי אחר כך, מי יודע אם אני אצליח לעשות את זה בתקרה כלשהי. זו פעולה שכל כך הרבה עבדתי בשבילה, שאחרי שהצלחתי, והיום שאני מוביל מסלולים, או אפילו בטבע זה נקרא לפתוח את המסלול, מבחינתי זה נתן לי את ההרגשה שאני כבר אלוף. כאילו. <ווה> יש גם משהו, ואני יכול להגיד על עצמי שאני לא מתעסק ב, בספורט כזה או אחר, ש... לפעמים פועלים פשוט, אתה, אתה, אתה כאילו נעול על מטרה, אתה פשוט פועל, ורק בדיעבד כשאתה מסתכל, אתה אומר, וואו, אשכרה עשיתי ככה וככה, אשכרה כאילו פעלתי ועשיתי צעד, את הצעדים האלה, שבדיעבד אם היית משקיע עליהם מחשבה באותו רגע, יכול להיות שהיית מקבל פיק ברכיים, ולא, ולא, כן. כאילו, ולא עושה את הצעד הזה או אותה... כן, לגמרי. שלמה, אני חוזר לשאלה, כי אתה עדיין לא ענית לנו, <חל> איך <חל> היו נראים החיים שלך היום, והאם אתה מגיע לדעתך לעולם הספורט? החיים <חיים חיים חיים> שלי... אני אומר את זה בהמון המון כאב, אבל אני חושב שהייתי... אני חושב שהייתי מתאבד. אשכרה. וואו. כן. וואו. בגיל 18... תמשיך, תמשיך. בגיל 18, באמת, אז הייתי, אתה יודע, בישיבת עטרת ישראל, ישיבה מאוד מאוד רצינית בעולם החרדי, עם מאוד הישגית, תובענית. הסיפור הזה של טיפולי המרה שכל פעם... התסכול הזה שהוביל אותי, שאני לא מצליח להשתנות, ומה שאני זה הדבר הכי גרוע בעולם. אולי הייתי מגיע לגיל 20 ומתחתן עם אישה שכנראה, שלא הייתי נמשך אליה. ששיתחו לך. ששיתחו לי, ואם הייתי מביא ילדים זה היה הטרגדיה הכי גדולה. אבל אני, אני באמת הרגשתי שאני לא... לא מסוג... אני, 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 אני לא מסוגל לחיות יותר. התסכול הזה שאני חייב להשתנות ואני לא מצליח לשנות את הנטייה המינית שלי, ואני עושה את כל מה שאומרים לי, את כל, את כל מה שהרבנים אומרים לי, את כל מה שהמטפל שלי אומר לי, ואני דבק בזה, ואני טוטלי בזה יותר ממה שהייתי בספורט, כאילו, כן. זה הישרדותי, מבחינתי זה או לחיות או להשתנות. אז אני חושב שלא לא פשלה, הייתי שורד את החיים האלה. קשה כן. לשמוע. כן. אני זוכר גם בהתחלה שאני הסתכלתי על הידיים שלי ואמרתי, למה? למה זה מגיע לי? מה? איך עכשיו אני אחיה ככה? איך אני אצא לבך לדייט, או איך אני אנסה להשיג עבודה? זה הדברים שנראים לי רעים מאוד. ובאותו רגע אתה מאבד את האמונה? או שדווקא דבק בה יותר? בהתחלה זה היה אפילו עוד יותר לרדת, עוד יותר למצולות. זה דברים מאוד מאוד קטנים ששוברים אותך. אתה הולך למכולת, אתה עוזר כבר רומץ למכולת, ואז המוכר שם לך איזה שקל כזה עודף על השולחן, מה אתה עושה עם זה עכשיו? איך אני בכלל מרים את הדבר הזה? איך אני מתמודד מול הבעיה הזאת? חשוף אל מול כולם. מביאים לי בורגר, ואני לא מצליח לתפוס אותו עם שני ידיים, כך, כל מיני דברים כאלו שאתה אומר, זה שבר עוד יותר, זה הוריד אותי עוד יותר. הייתי צריך להגיע עוד יותר עמוק כנראה, זה לא היה מספיק עמוק. רק לאבד אצבעות, אלא היית גם צריך לאבד את האישיות, להרוג אותה, וזהו, ונולד כאן מישהו אחר. מישהו הרבה יותר חזק, מישהו הרבה יותר טוב גם. אפשר להגיד גם שזה גם, אני אומר את זה ככה, אבל כאילו, זה גם הייתה ברכה שלך באיזשהו מקום, כי הרווחת משהו אחר. כשאני מחבר את הנקודות לאחורה, אני אגיד לך שחיפשתי להיות מיוחד. אני זוכר בתיכון שהייתי הולך עם אולסטאר ברגל ימין ורגל שמאל בחבר אחר. ניסיתי, ניסיתי, ו... היום, לא רק בגלל שאני אלוף עולם ולא בגלל הטיפוס, אנשים זוכרים אותי בעיקר, גם לא בגלל החיוך, זוכרים <laughs> אותי בזכות הידיים האלו. וזה, קיבלתי את הייחודיות שלי. מישהו שלוחץ לי יד, יזכור את זה לתמיד. את הלחיצת יד של מור, כולם זוכרים. <laughs> וזו מתנה מאוד מאוד מיוחדת שביקשתי את זה. דרשתי את זה מהעולם כל כך הרבה שנים, והנה הוא נתן לי את זה פשוט בדרך מסתורית וקסומה, שלקח לי עוד שנתיים לאבד ולעכל אותה כדי להבין... כמה, כמה קסם יש בפציעה הזאת. וואו, איזה, איזה מורה השראה בטירוף, כן. כאילו. צריך לומר שבתוך כל התחום הזה, ובכללי בכל ענפי ספורט, קל מאוד להסתכל על ההצלחות כקהל ולקרוא את הכותרות של ההוא אלוף עולם והוא הצליח את האשיגו ועבר את המוקדמות, אבל יש המון המון קשיים ויש המון נפילות בדרך, שזה גם משהו שחשוב טוב. לציין לבני הנוער, שעוד נקודה כזאת שזה לגמרי. לא בא בקלות. אני אגיד לך משהו שאני אמרתי לעצמי, ואמרתי את זה גם למאמני הנבחרות בארץ, שאולי אני מתאפס שמונה שנים. ואולי יש פה מטפסים בארץ שמטפסים עם יותר ניסיון ממני. אבל הניסיון שיש להתגבר על מכשולים, הניסיון שצברת וואו. בחיים שלך לפני כן, זה לא רק שלוש שנים של אימונים. מה שאתה עברת בצבא, ומה שהכין אותך מנטלית לזה, ולצאת וליצוג את עצמך, וכל המלחמות שהיית צריך, וכל הקרבות שהיית צריך לעשות לפני כן, אתה מבין, בסופו של דבר זה, זה, זה פסיפס. ההצלחה והזה למעלה זה, זה, זה חלק קטן מכל התמונה הגדולה. ואתה עבדת במשך שנים על המסביב, אוקיי? על המסגרת של התמונה. זה שרק להתאמן על הנקודה הזאתי, זה בסך הכל התמונה בתוך הציור העיקרית, הבית, העץ, אבל השמיים והדשא מסביב, אתה עבדת על זה ויש לך המון שנות ניסיון של הדבר הזה. אתה פשוט בנית את כל המסביב, ושלוש שנים התרכזת במרכז. כן. וואו, וזה וואו, איזה ראייה, ה... איזה... תקשיב, מור, בא לי לשמוע אותך כל בוקר כשאני קם עם חוסר <אז> מוטיבציה <אז> לקום המיטה. לא, זה, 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 אנחנו פשוט צריכים להבין <אז> איך לחבר את הדברים, ולהבין שלפעמים אנחנו עושים דברים מהצד שהם מאוד מאוד יכולים. אני יכול להגיד שכל דבר שאני, שאני עושה בחיים, אני מבין איך הוא כן מקדם אותי למעלה. כן. אוקיי? ולדוגמה, גם כן, כשאני מעביר הרצאה, אני מרגיש שזה... כמובן, שליחות, ונותן לאנשים, ומצד שני זה פרנסה, ומצד שלישי זה גם לקדם את מור, שמור מחדיר לעצמו כל הזמן איזה דרך הוא עבר, כן. איזה קשיים. וואו. כי פסגה היא, היא שנייה וחצי, אולי עוד יומיים לאחר מכן של הייפ, ואולי עוד שבוע שעוד אומרים לך, שבועיים שאומרים לך, מזל טוב שפוגשים אותך ברחוב. כן. אבל מה קרה לשם? <הם> זה, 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 זה קשיים שהמון המון צדקים, המון המון שברים. רק, רק ורק לעשות את המסגרת. כל... עיקר העבודה זה לעשות את המסגרת. שלום, אתה מרגיש שחלק מאותה מסגרת שמור מדבר עליה זה הפנייה שלך עכשיו גם ללמוד משחק? חד משמעית. כן? כן. אחד הדברים באמת שגרמו לי להחליט ללמוד משחק זה שבמשך המון המון שנים בילדות שלי, מגיל מאוד צעיר הרגשתי שאני לא שייך לאיפה שאני נמצא והרגשתי שאני אחר. עכשיו, להיות, להימושך, להיות הומו, להימשך לגברים בתוך חברה חרדית מאוד מאוד, מאוד קפדנית וסגורה, זה, זה חתיכת, זה פיצול אישיות מטורף. כי... כל הזמן עשיתי את כל מה שאני יכול כדי להסתיר ושאף אחד בכלל לא יגיע למסקנה הזאת. אז אם זה להיות הישיבה בוחר, הכי עילוי שיכול, שיכולתי להיות, ולשבת עד 12 בלילה עם הגמרא וללמוד, וגם חיצונית להראות לעולם אה, בצבא, שאני לוחם בסיירת חרוב, אלוף צה"ל בכושר קרבי, בקורס קצינים, מתחרה בכל יחידות ה... עילית בצבא, ו ואני צריך להיות הכי חזק, והלוחם הכי, אתה יודע, איתן, ששום דבר לא מזיז לו. וכל הדמויות האלה, שאני לוקח אותן מה מהישיבה ומהצבא, שהשתמשתי בהם, ואתה יודע, בניתי אותם בשביל לשרוד בעולם. כי לא הכרתי דרך אחרת. כן. אז במחשבה לאחורה אמרתי, למה שאני לא אקח את כל הדברים האלה ואני יהפוך את זה לאומנות שלי? חד משמעית. אני יהפוך את זה למשהו שירגש עלייך. כמה שנות ניסיון של משחק יש לך? כן, אני יהפוך את זה למשהו עם כל האתגרים וכל הקרולות הרעים שיש בראש, וזה שאני מתחיל יחסית בגיל מאוחר. שבן כמה אתה? למי שלאומנות? 27. אין כיף, אותו דבר. אני מתחיל ללמוד שנה א' ביורו לוינשטיין בגיל 27. אבל יש... זה מה שאני צריך לעשות בעולם, ואני אשתמש בכל מה שהחיים כפו עליי בעצם, כדי גם לתת לעצמי, וגם לתת לאנשים, לרגש אנשים ולספר סיפורים של אנשים. חשוב לי לדעת מה הייתם רוצים להגיד אחד לשני. אני קודם כל אגיד לך שאתה, וואו, באמת, זה... תודה, תודה. אני... אתה יודע, אני אומר לעצמי, מתי יבוא היום שאני אעשה את ההרצאה בקורס קצינים? שזה ככה מין איזה משהו שהוא פסגה אישית שמתישהו אני מחכה שזה יקרה. יצא לי המון הרצאות בצה"ל, אבל ספציפית בקורס קצינים, קיקור, בה"ד 1 בדיוק, זה מקום שדווקא שם היה או. לי מאוד מאוד קשה. אני מאוד מאוד, הוא שבר אותי, המקום הזה. הוא תפס אותי בכל המקומות שלא הייתי מוכן. הדיוק, המשמעת, כל מיני כל כך הרבה דברים שהיום אני מאוד מאוד מאמין בהם, ואני מבין שזה מה שעוזר לי היום. אבל uh, אני כל כך יותר ממחכה לראות אותי שם, בא לי להגיע <laughs> ושאתה תעביר שם את ההרצאה. וואו. אני חושב שאתה לקצינים שם, זה אפילו, לא יודע אם יש איזה הישג שעשית שם, וזה זה, זה, זה נראה לי מאוד מאוד מיוחד, זה כל, כל כך הרבה שובר. תחשוב על, על הדור שהם אחר כך מעבירים, והם וואו. אחר כך... אני גדלתי דרך כדורסל, ובכדורסל דאז, בשנות סוף התשעים, מלא פעמים המאמנים היו אומרים, מה הטהום או מה אתה זה. זה כאילו היה איזה מין מושג כזה של חולשה. ודווקא שם, במקום אולי הכי מאצ'ו כזה שיש לנו, לבוא ולהגיד, אני יותר טוב מכולכם, אני זה, אני זה, אני זה, וכמובן עם הסיפור הזה. לפי דעתי זה סיפור הרבה יותר חזק משלי. לא, חלילה, אני אתה חכבת את השיחה ואמרת שכל אחד הוא גזר. כל אחד זוכב איתו תיק קטן. ממש. שלמה, מה איתך? מה היית רוצה להגיד למור? קודם כל, זה בכלל לא טריוויאלי שהיה לי, ש, שהיה לי פעמיים צורמורות השיחה, <laughs> <laughs> כי זה <laughs> לא, לא קורה <laughs> הרבה. <laughs> באמת ריגשת אותי, ואני באמת מאחל זה לעולם, לא, זה לא לך באופן אישי, אלא לעולם שיכיר את הסיפורים האלה, ואת הרגעים האלה, ומה שאמרת על הסופר, ועל הפציעה שלך. ואיך מינפת את זה, זה, אני חושב שזה לא... זה, זה מעורר השראה ב, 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 ב... אתה יודע, זה נותן לי, לי כוח. אני יוצא מפה ועכשיו יש לי כמויות של כוח שאני אשליך על החיים שלי, ו, ו, ואני, ואני באמת מאחל שעוד אנשים יכירו, אית, יכירו אותך, כי, כי העולם צריך אנשים כמוך. העולם צריך אנשים כמונו, אני מסכים איתך מאוד. לא, באמת. Uh, טוב, אז עם איזה מסר הייתם רוצים לסיים את הפרק ככה uh, לקהל של בני הנוער? Uh, גם של בני הנוער בעיקר, אבל uh, שצופה בנו. Uh, יש משפט באנגלית שאומר, necessity is the mother of invention. ברגע שאתה מוציא את החסר שלך החוצה, אתה... יהיה לך הרבה יותר קל להשלים את התמונה. ואני חושב שגם שהוא צעק את עצמו החוצה ויצא מהארון, וגם שאני הוצאתי את הידיים מהכיסים כי אמרתי, די, אני לא יכול להישאר עם תוך הכפפות. בכל מיולי אוגוסט בארץ. אי אפשר לחיות באמת ככה, זה כן. לא חיים. זה לא חיים להיות בארון, זה לא חיים להיות עם הידיים בכיסים, זה בדיוק אותו דבר באיזושהי הגבלה. הקסם יצא החוצה, הניסים הגיעו, ההפתעות הגיעו, האישיות ה... התגלתה, האישיות הפנימית שלנו. ו... וזה מה שאני יכול להגיד לאנשים, להפך. נכון שהעולם הזה היום כל כך מלא ברק אנשים שמספרים הצלחות, אבל מה שהוביל להצלחות האלו, זה למלא את החסר. ואנחנו לא נוכל להגיע לפסגה אם לא עברנו בדרך תלאות. והתלאות האלה זה, זה פגמים שאנחנו צריכים להתגבר על המכשולים האלו. וככל שנוציא את זה החוצה, ככל שנרים את היד ולבקש עזרה, ככל שנשתף, יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד עם זה. וגם אנחנו נבין שאנחנו לא כאלה הזיה, כאילו, יש <laughs> לי עוד <tava> המון אנשים. בול. שלום, מה איתך? מה היית רוצה להעביר לבני הנוער שצופים בנו? <אז>, אז אל תראו אף אחד ממטר. וכשאני אומר את זה, אני אומר את זה ממקום שתסגרו את עצמכם בחדר ותבינו מה אתם רוצים לעשות בעולם ומי אתם רוצים להיות בעולם. ותרשמו את זה, ומשם תתחילו לעבוד הכי קשה שיש, כדי שזה יקרה. ואל תיתנו בחיים לשום קולות שירצו להוריד אתכם למטה. לא משנה מי אתם, מה אתם. לא משנה אם אתם חושבים שאתם לא יכולים לעשות, או שאנשים סביבכם חושבים שאתם דחויים או רעים בגלל מי שאתם או מה שאתם, אתם לא. ו... ותזכרו להיות אנשים טובים. כי בסוף, מעבר לכל ההישגיות הזאת שאנחנו שואפים אליה, והיא מוציאה אותנו מהמיטה וגורמת לנו לצאת לג'ונגל ולהילחם, <אח> צריך לזכור, ואני אומר את זה גם לעצמי באותו רגע, יש את האפס ויש את הדאון, אבל אם אנחנו נשאר אנשים טובים ונאמנים לעצמנו, ובסביבה הקרובה שלנו נעשה טוב, זה... ככה אנחנו נצא מהעולם ויזכרו אותנו כאנשים... טובים, כי זה מה שבאמת חשוב. חד משמעית. זה מה שבאמת חשוב. לדעתי צריך להסתכל על הרגעים שהוא ניצח בחיים, ו... To admire them, ולהכיר בהם, ולכתוב אותם בגדול, ולהגיד לעצמי, אוקיי, אם הצלחתי שם, אני יכול לנצח את האתגר הבא, בכל דבר בחיים. חד משמעית. אני חושב שחשוב. טוב, שלמה ומור, יא אלופים, תודה רבה שהגעתם אלינו, ואיזה כיף לשמוע את הדרך שלכם ואת הסיפור... המעורר ההשראה שלכם, ואפילו את הקווים שדי מתמשקים ביניכם. ואני רוצה להזמין את כל הצופים או המאזינים שלנו להמשיך לעקוב אחרי הפודקאסט גם בפרוגי וגם בשירותי ההאזנה השונים, ונתראה בפרק הבא. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. רבה. תודה רבה לכם.